המלחמה שבה אנו נמצאים חידדה והדגישה מספר יסודות בעבודת השם. הראשון, בכל נפשך, מסירות נפש, ההבנה שהקדוש ברוך הוא נמצא בראש, והאדם צריך לסכן את חייו כדי לעשות את רצון בוראו יתברך. היסוד השני, כלל ישראל. האדם אינו אדם פרטי בזמן מלחמה. הוא שליח ציבור. זה מה שכותב הרמב״ם. שידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, ולכן לא יחשוב לו על אשתו, ולא על בניו, ולא על משפחתו. והשלישי, השליחות, הייעוד. אלו שנמצאים בעזה, שליחותם היא למגר הרשעה, להחזיר כבוד השם וכבוד ישראל בעולם. אלה שנמצאים בצפון, שליחותם לעזור ישראל מיד צר. ואת אלה שנמצאים בישיבה, שליחותם לעמול בתורה, כדי להוסיף קדושה לכלל ישראל. זה מה שמסביר רבך, שגלו שלא ברכו בתורה תחילה, וכיוון שלמדו לא על מנת לתת לכלל קדושה, אלא מתוך אינטרסים צדדיים, לכן לא הייתה קדושה בארץ ישראל. לימוד התורה שלנו בזמן הזה, בעמל, בשקידה, בהתלהבות, כמטרתו להצלחת המלחמה, למגיר את הרשעה, לעזור לחיילי צה"ל, יוצר מציאות של קדושה בכלל ישראל, וממילא לסייעתא דשמיא הגדולה. יישר כוח עצום למארגני כנס האסופות שיהיה השבוע ביום חמישי. לימוד תורה ברבים, מתוך אחדות גדולה, עושה נחת גדולה בשמיים, ועוד יותר שעוסקים בענייני השעה, ויודעים את רצון השם דווקא בתקופה הזאת. מה השם אלוקיך דורש מעמך. יהי רצון שנצליח למגר את הרשעה, ונראה בעזרת השם בקרוב ממש ישועות גדולות. אמן, כן יהי רצון.